יש פה ילדים שפחדו ממש ממים, והיום הם מצטיינים ממש. כל ילד שעובר פה תהליך, זה כי המדריכים פה קשובים, אנחנו עם המון ניסיון. שחייה זה לא כל ספורט. שחייה זה שילוב מטורף של יכולת אדירה, שבאה לידי ביטוי נשימה, ידיים, רגליים, עמוד שדרה, מנטלי, פסיכולוגי ופיזי. אז כמו שאמרתי, ילדים, היום אתם הולכים להתחרות, אבל כבר ניצחתם. ניצחתם בזה שהתמדתם והגעתם עד לרגע הזה, וכולנו מאוד גאים ומתרגשים ביחד איתכם.